מהשנייה שראיתי את צמד המילים כמה אפשרויות, כבר זיהיתי בראש שאני נמצא בשאלות קומבינטוריקה. שאלות קומבינטוריקה, אני שואל את עצמי שלוש שאלות. שאלה ראשונה, כמה אירועים? שאלה שנייה, כמה אפשרויות בכל אירוע? ושאלה שלישית, האם יש חשיבות לסדר? אז כמה אירועים יש לנו? כמה בחירות אנחנו צריכים לעשות בבחירת בגדיה בשלושת הימים הראשונים? כלומר, ביום ראשון צריך להחליט, ביום שני וביום שלישי. בתחילת השבוע יש בארונה שבע חליפות. כלומר, ביום הראשון היא צריכה לבחור אופציה אחת מבין שבע אפשרויות. אם אנחנו יודעים שלמחרת היא לא תוכל ללבוש את החליפה שהיא לבשה אתמול, כי היא השליחה אותה לסל הכביסה, שרו לה רק שש אפשרויות נוספות וחמש אפשרויות ביום הבא. האם יש חשיבות לסדר? כן, כי זה משנה. הרי פה יש שליחה באירועים תלויים. לא באירועים תלויים, סליחה. זה משנה אם היא לבשה את השמלה הסגולה, את החליפה הוורודה עם הפייטים, ואת האוברול הדייגים שלה, או את הסדר ההפוך. אז 7 כפול 6 כפול 5, ייתן לי את התוצאה, 30 כפול 7, 210.